מישהו שמע על ג'נרטיב AI? AI! יס, אז אני לא ממשיך בסשן בדיחות האחרון, אבל אם שמעתם על ג'נרטיב AI, וגם אמא שלי שמעה על זה, אני מניח שגם אתם. בואו נראה איך אנחנו יכולים to harness its power כדי להיות יותר פרודוקטיביים בעבודה שלנו. אז אני יואב פישמן, אני Solutions Architect ב-AWS, והיום אני אדבר איתכם על Amazon Q Developer. זה האג'נדה שלנו להיום, נתחיל בקצרה לדבר על Generative AI ו-AWS, ממש בריפלי. משם נצלול ל-Amazon Q Developer, זה המיין איבנט של הסשן. נראה דמו שיקח את רוב הזמן של ההרצאה, וקצת פיצ'רים נוספים, ומשם לסשנים הבאים. אוקיי, אז שנת 2023 הייתה שנת הג'ן AI, התחלנו להיחשף לכל היכולות האלה, יש חברות שאפילו התחילו כבר לקצור את הפירות, לשלב ג'ן AI בתוך המוצרים שלהם, חברות שלמות קמו על הטכנולוגיה הזאת ועל מה שיכולה לעשות. בשנים קדימה אנחנו רואים בעצם מעצה בכל התחום הזה. לפי גרטנר עד 2026, 80% מהאנטרפרייזים כבר הכניסו יכולות Generative AI ל-APIs שלהם ולמערכות שלהם, וזה שונה לחלוטין מ-5% רק בשנת 2023. אז אם הצלחתם להתחמק מהשקף הזה עד עכשיו, אז הנה הוא נמצא. בעצם AWS אוהבת לחלק את הטכנולוגיה שלה לשלוש שכבות, ואנחנו לא עושים את זה שונה בג'נרטיב AI. אז בסטק התחתון, יש לנו את שירותי האינפרסטרקצ'ר שלנו, בעצם כרטיסי GPU של NVIDIA, כרטיסים שלנו, טרניום ואינפרנציה, שלהם אפשר בעצם לאמן LLMים ו-Foundational Models, ולעשות inference בסקייל, גם SageMaker, שזה בעצם framework שאפשר לעשות את אותם הדברים. בשכבה האמצעית יש את Amazon Bedrock. באמזון בדרוקס יש לנו את גארדריילס, בעצם כלים שאיתם אנחנו יכולים לבנות מערכות שמבוססות LLM ו-Foundational Models. גארדריילס, agents, יכולת לקסטם בעצם LLMים לצרכים שלנו ולצרוך אותם ב-API. ובשכבה השלישית שבה נתרכז היום, יש לנו בעצם אפליקציות שמשתמשות ב-Foundational Models ו-LLMים כדי לתת שירותים למשתמשי הקצה. Amazon Q בעצם חוזר פה בכל מיני תצורות, ואנחנו מפת האנשים שיש היום בקהל נתמקד ב-Q Developer. אוקיי, אז לפני שנצלול וקצת נבין יותר טוב מה אפשר לעשות איתו, בואו נדבר על Software Development Lifecycle. אז היום בעצם מתכנתים, אנשי פיתוח, engineers, אנשי DevOps, שאנחנו רוצים לפתח פיצ'רים חדשים, לעבות את המערכת שלנו, אנחנו נדרשים להשקיע המון שעות בכתיבת קוד בצורה ידנית. מעבר לזה, גם בעקבות זה להשקיע המון זמן בדיבאגינג, אנחנו צריכים לייצר טסטים, לראות שהקוד שלנו סקיור, לעשות ריפקטורינג, לשדרג גרסאות של dependencies ושפות קוד. בעצם כל פעם שאנחנו רוצים להתקדם במוצר שלנו, יש לנו הרבה אופרציות שאנחנו צריכים לעשות. וכל הסייקל הזה נהיה בעצם איתי, דבר שלפעמים קצת מקשה עלינו לממש את הרצונות שלנו למערכות מפוארות ורבות טכנולוגיה. ובעצם כדי להישאר בקצב ומה שהחברות שלנו צריכות מאיתנו, בסביבה התחרותית שיש היום, אנחנו רוצים לדעת איך אנחנו יכולים להיות יותר פרודוקטיביים. משהו צריך להשתנות. אז Amazon Q Developer בעצם מתחבר בצורה סימליסית לכל ה-Development Lifecycle. אז בין אם אתה איש DevOps, ארכיטקט, מתכנת, איש IT, Amazon Q Developer פה כדי לעזור, מלהתייעץ על שירותים ב-AWS, עד כתיבת קוד וטסטים. אוקיי, אז בוא נראה איפה באמת יכול להשתלב לנו. אז אם זה שלב הפלנינג, עוד בקונסול ב-AWS לצורך העניין, להתייעץ על איזה שירותים כדאי לי להשתמש ומה ה-best practices, או ב-IDE שלי, להסביר לי מה הקוד שאני עובד איתו עושה, אם אני נכנס למשל לאזורים חדשים בקוד.
בשלב הקריאייט, אינליין קוד סג'סטשן, זה הדברים שאנחנו כבר יותר מכירים, אבל אפילו כתיבת פיצ'רים end-to-end, וממש קונברסיישנל קודינג. בשלב הטסט אנד סקיור אנחנו יכולים ליצור, לג'נרט בצורה אוטומטית טסטים, יוניט טסטים, וגם לעשות סקיורטי סקנינג. באופרייט אנחנו יכולים לעשות טראבל שוטינג לארורים, דיבאגינג, בין אם זה ללמדות בקונסול או ב-ID. בשלב האחרון אנחנו יכולים to keep our code maintained על ידי שדרוג שפות תוכנה, אני אגע בזה קצת בהמשך. אז איפה אנחנו יכולים לפגוש את Amazon Q? Amazon Q אנחנו יכולים לפגוש אותו בקונסול, ב-ID, אם זה JetBrains או VS Code, בדוקומנטציה שלנו, בסלק טימס ואפילו בקונסול, במובייל אפ. ועכשיו הגיע הזמן לדמו, כי אין טוב ממראה עיניים. אז בסיפור של הדמו, בעצם אני לצורך העניין רוצה לפתוח חברה חדשה, אני סטארט-אפ צעיר, ואני רוצה להתעצם, רוצה להתחיל לבנות את התוכנה. שמעתי ש-AWS זה הוונדור הכי טוב מבחינת קלאוד, אז אני רוצה להתחיל לעבוד בו. אני רוצה לשמור על הקוסט שלי לואו, בהתחלה, כי אין לי לצורך העניין הרבה משאבים, אבל אני כן רוצה לדעת שיהיה לי יכולת לעמוד בסקייל. אוקיי, אז פה אני יכול לפגוש את Amazon Q, אני לוחץ פה מצד ימין. אני שואלו כמה אני מבזבז על AWS. יש? כן. שזה מוגזם כבר, סבבה. אז Amazon Q פה, הגעתי אליו, ולצורך העניין אני אגיד לו ממש את הסיפור, סומיים, new startup. I want to build an app for my startup. I want to keep my costs low, but be able to support traffic spikes. I want to use event-driven architecture, כי הייתי בהרצאות מקודם והבנתי שזה טוב עבור הסטארט-אפ שלי ועבור המערכת שאני רוצה לעשות. אז גם אם יש פה שגיאות, מן הסתם כולם לא מכירים, שהוא יודע להתמודד עם דברים כאלה, אני אתן לו קצת לחשוב. והנה הוא ממליץ לי, לפי מה שכתבתי לו, אתה רוצה event-driven architecture, זה הרקומנדיישן שיש לי, תשתמש בלמדה ו-event bridge, ואתה יכול לשלב את זה עם סרוויסים שונים, כמו SQS ו-SNS. ואני אומר לו, אוקיי, אני רואה פה שהוא לא הביא לי מידע על דאטאבייס לצורך העניין. אני אגיד לו, what is the recommended DB for me? ומפה הוא ימליץ להשתמש ב-DynamoDB, ואני יכול ככה להמשיך להתכתב איתו. כמו שאתם מכירים בדרך כלל מ-Generative AI, אפליקיישן אחרים, וככה אני יכול להמשיך ולצלול לעומק כדי למנוע הלוסיניישן, הוא יגיד לי מאיפה הוא הביא את המידע שלי, מאיזה סורסים, ואני אוכל אחר כך להמשיך להעמיק וללמוד יותר ולראות גם שהדברים שהוא אומר לי כמובן נכונים. אז התחלתי באמת לפתח את המוצר שלי, ואפילו גייסתי עובד ראשון, אז עכשיו אני אחליף כובע לאותו עובד, ואנחנו נתראה ב-ID. אז פיתחתי מוצר שהוא serverless-y, והוא event driven, ובעצם הסטארט-אפ שלי זה איזשהו e-wallet service כזה, ואני עכשיו עובד ראשון, וביקשו ממני להוסיף איזשהו פונקציה שנכתבה של withdraw ל-CDK stack שלי. ה-CDK בעצם infrastructures code של AWS. אני לא כל כך מכיר CDK, אמרו לי שזה נמצא ב-e-wallet stack py, אז אני אלך לשם, ואני באמת יכול לראות שיש פה איזשהו קוד CDK, ואני לא כל כך מבין מה זה אומר, אני יודע שמוגדרים פה כל מיני סרוויסים, ואני רוצה ללמוד על זה יותר.
מה אני יכול לעשות? גם פה יש לי את Amazon Q. ופה אני פשוט אשאל אותו. Can you explain all these infra components? Is that a monitor? That I have declared for my app. אז Amazon Q יודע בעצם הקונטקסט שלו, יהיה הקובץ שאני נמצא עליו כרגע. בסדר? בוא נגדיל את זה קצת. והוא יודע להגיד לי, קודם כל מאוד מאוד חמוד, certainly, בוא נגיד לך מה ה-infrastructure components, אז יש לי שתי טבלאות ב-DynamoDB, wallet table ו-transaction table, אני יכול לראות אותם כאן. יש לי lambda function, שמייצרת wallet, יש לי פה API gateway ומה הראוטים שלו, ושמופעל עליו אפילו קורס, אני מכיר זה כמה מתכנתים שאכלו בעיות על הפעלה של קורס בעבר, והוא ממש מסביר לי עוד כל מיני דברים, מה האינפוטים שיוצאים מזה אחר כך והאוטפוטים, נושא מגניב, עכשיו אני קצת יודע יותר טוב על האינפרסטרקצ'ר שלי, אבל אני לא כל כך מכיר עדיין את CDK, ואני צריך להוסיף פה פונקציה, ואני אפילו לא יודע איך עושים לזה deploy. אז בוא נשאל אותו. Explain how can I deploy this infra. אני מקווה שאתם יודעים. אז לצורך העניין הוא מסביר לי, הנה אנחנו מדברים על ה-E-Wallet Stack. קודם כל חשוב שיהיה לך את ה-Python Library. אתה צריך לעשות synthesize ל-CloudFormation, CDK אחר כך הופך ל-CloudFormation, ואחר כך איך אנחנו עושים לזה deploy. וממש פה בהסברים אני יכול גם להמשיך לשאול follow-up questions. אני רוצה ככה ללמוד קצת יותר טוב על הסרוויס, אז אני אשאל אותו, explain what are CDK best practices, and where I can learn more about CDK. ומפה אני יכול ללמוד יותר, לקבל בעצם best practices, לכתוב טסטים ו-CDK annotation, ולהשתמש ב-variables וכן הלאה. וגם פה למטה הוא מסביר לי איפה אני יכול להמשיך לקרוא, אז יש CDK workshop של AWS ודוקומנטיישן ולעזר בקומיוניטי ודוגמאות קוד, ועכשיו אני יכול להיות יותר טוב במה שאני עושה. אז ביקשו ממני להוסיף הרי את הפונקציה של ה-withdraw. מה שאני יכול לעשות, את זה במקרה הכינותי מראש מה שנקרא, אני יכול לכתוב כקומנט, איזה פונקציה אני רוצה, לצורך העניין אני רוצה פה Lambda Function, שתוכל לעשות withdraw money מתוך הוולטים, אני צריכה לקבל read access ל-wallet table, ו-read and write ל-transaction table, כי אני רוצה בעצם שהיא תוכל לעשות withdraw money. מפה אני אגיד לאמזון Q, על ידי options C, למי שבמק, והוא פשוט ייצר לי את הפונקציה לבד, לפי אותו conventionים שיש לי פה למעלה. אז אנחנו יכולים לראות שזה נראה כמעט אותו דבר, במקום create wallet, לצורך העניין, אז יש לי withdraw function, environment variables, לפי ה-DynamoDB tables שצריך לגעת בהם, וגם ההרשאות עצמם. זה נראה כמעט אותו דבר, מכוון אותי אפילו לאותו אזור בקוד, שנצטרך לממש את הפונקציה שלי. מצוין. אז בואו נלך באמת לאותו אזור של ה-withdraw, כדי להכיר יותר טוב את הפונקציה שכרגע הוספתי לה את הלמדה. אז יש פה קוד. ושוב, אני חדש, אני לא מכיר את הקוד הזה לפני, אז בואו נבקש מאמזון Q שבעצם יסביר לי מה קורה פה. אז מה שאני יכול לעשות זה נגיד לסמן את כל הקוד, לא יודע אם פה אתם רואים, אבל שולח אותו send to Amazon Q ולבקש explain. שוב, הוא מאוד חמוד, בוודאי, בואו נעבור על הקוד. שנמצא ב-withdraw PI, הוא גם מסביר לי בדיוק איפה זה, כדי לראות שאין אילוסיניישן, ואנחנו באמת אכן במקום הנכון. Okay.
אז הוא אומר לי, זה מתחיל by login events וקונטקסט, ואחר כך הוא מביא את השמות של ה-DynamoDB tables, והוא עושה validation לפיילוד, וכן הלאה. עכשיו אותי מעניין באמת האזור הזה של ה-validation לפיילוד, ואני אשמח להבין איך הוא עושה את זה, אוקיי? אוקיי, אז בואו נבין what type of validation it's doing. אוקיי, אז פה אני יכול להבין איזה סוג של validation הוא עושה, אם זה client side או server side, אני רוצה להבין פה יותר. איזה סוג של ולידיישן עושה בלמדה הנדלר? Type of validation למדה הנדלר. לפעמים צריך קצת לכוון אותו יותר טוב. אוקיי. אז פה ממש אומר לי מה קורה, עושה environment variable validation ו-request payload validation, לראות שאכן הדברים נמצאים, ומפה אני יכול גם אחר כך להעמיק ולשאול איך קוראים דברים, איך להעמיק בפונקציות ולהבין איך דברים אחרים קוראים. אני יכול מפה גם לשאול אותו לצורך העניין, אם אני יכול לעשות ולידציות יותר טובות, והוא יכול לעזור לי לשפר אותם. הבא אנחנו נבוא ונראה איך עושים לצורך העניין אופטימיזציה. אז בקובץ שנקרא DynamoDB Transaction, נאמר לי שיש כאן פונקציה שעובדת קצת איתי, ה-List Transaction Table, List Transaction by Wallet, ואם אני יכול בעצם לשפר אותה, לראות אם יש אופטימיזציה שאפשר לעשות. אז גם פה אני יכול לסמן את הקוד ולשלוח אותו לאמזון קיו ולבקש ממנו לעשות אופטימייז. אז הנה, הוא מאוד מהר מחזיר לתשובה. זה הדברים שאתה יכול לעשות, Improve Error Handling, Reduce Duplication Code, Optimize Database Interaction, Asynchronous Processing, ומפה אני יכול לקחת את הדברים ולעזור לעשות Optimization לפונקציה שלי. ואמרו לי שבפיינד, לפעמים היא נכשלת, אז לראות אם אני יכול לתקן אותה. אז גם פה אני יכול לסמן את הקוד ולבקש ממנו לעשות פיקס. אוקיי, אז פה אני רואה שהוא נתן לי בעצם על הכל, אני רוצה לכוון אותו קצת יותר טוב, כשיסיים לחשוב. אוקיי, אני יכול לכוון אותו ולהגיד לי help me fix a find method. אוקיי, אז הוא יותר נענה על הפונקציה ובעצם ממש נותן לי error handling שהוא עשה, לצורך העניין נוסיף try ו-expect, accept וכן הלאה, ואיך אני יכול בעצם להוסיף עוד מתודות ולעבוד עם error handling מול DynamoDB בצורה יותר טובה. דמו האחרון שאני רוצה להראות פה, זה ממש יכולת של לכתוב פיצ'רים מקצה לקצה. אז פה אני אוסיף את dev. אם אני לוחץ פה dev, בעצם עולה לי ה-development feature של Amazon Q, ופה אני יכול בעצם לבקש ממנו, להתייעץ איתי קודם כל על כתיבת פיצ'רים מקצה לקצה, שעוברים על כמה קבצים. אז פה אני לא אעלה אתכם ויעתיק את הפרומט שלי. פה בעצם אני מבקש ממנו שיכתוב לי פיצ'ר חדש שעושה לי ליסט לטרנזקשן של וולט לפי ID. אני צריך שיכתוב לי על זה למדה, אני צריך ש-API Gateway בעצם יהיה לי איבנט
שיפעיל את הלמדה שלי, אותה למדה היא צריכה למשוך דאטה מדיינמו DB, ואני רוצה והיא תחזיר לי בעצם את כל הטרנזקציות, ולדבר הזה אני רוצה גם שיוסיף לי יוניט טסטים, ובעצם יגיד לי איך אני צריך לעשות את זה, אז זה לוקח קצת יותר זמן, הוא צריך להבין קצת יותר את הפרויקט, סליחה אני פה על השעון. ובהתחלה בעצם מה שיקרה זה שהוא הולך להגיד לי מה צריך לעשות, ואחר כך אני גם יכול לבקש ממנו שיעשה את זה לבד. הנה, אתה נתת את ה... הוא ממש לא רצה, אז הוא הביא לנו פשוט את ה... הביא לנו את ה-instructions. אז פה הוא בעצם אומר לי, אתה צריך לגעת ב-list wallet, ואיזה פונקציה אתה צריך להגדיר שם, ובקובץ הזה, ב-transaction repository, מה צריך לעשות. וממש set instruction מלא, ואני יכול ממש לבקש ממנו גם לג'נרט את הקוד. והוא ילך ויוסיף את הקוד, וייתן לי בעצם את האפשרות לאשר את זה. עכשיו היה נחמד אם היה קצת elevator music. כן. יש מה, הוא צריך לחשוב הרבה. אז בסדר, אולי בזמן שהוא חושב, אנחנו נוכל לחכות פה עוד איזה שנייה וחצי. כן, אז הוא כבר מתחיל להכיר באמת את הריסורסים שיש לך בחשבון, זה אנחנו יכולים לעשות, אולי שווה להראות את זה פה, בקיו פה, לצורך העניין, לצורך העניין זה אפילו חלק מה-predefined question שלו, זאת אומרת, why can't I SSH my EC2 instance, אתה יכול לעשות לו היום list, איזה למדות יש לי, והוא עושה לך ליסט להם, ובפריוויו יש לנו ממש כבר את היכולת לדבר איתו על עניינים של קוסט, מהקוסט אקספלורר, זה פיצ'ר שכרגע נמצא בפריוויו. טוב, בואו נראה אם הוא חזר אלינו עם תשובות. אוקיי, אז פה אני רואה שיש לו קוד סג'סטן ל-one file, אני יכול לעשות לו insert code, ואני יכול גם להגיד לו שזה, אני חושב שלא היינו זמן לראות. אז אני יכול להגיד לו insert code ולהמשיך לדבר איתו ולבקש ממנו גם בקבצים הנוספים. בסדר? זה לצורך העניין code being updated ואני יכול לראות אותו פה. טוב. אוקיי. אז אנחנו מתקרבים לסוף, כבר הודיעו לי שאנחנו ממש לקראת הסוף. אז יש דברים שלא הספקתי בדמו להראות. היכולת לעשות security scanning לקוד שלנו, וגם הוא מציע לנו איך לתקן את זה ובעצם מה הבעיה, ולג'נרט יוניט טסטים עבור הפונקציות שלנו. יכולת, למשל בקונסול, יש לנו error בלמדה, אנחנו יכולים לעשות trouble shoot עם Amazon Q, הוא יגיד לנו מה הבעיה ויכול לעזור לנו לתקן את זה, לצורך העניין פה, היה חסר IAM role שיכול לגשת לדיינמו DB table. אז זה מה ששאלת אותי, בעצם יכולים לשאול אותו על ריסורסים, למשל תגיד לי איזה למדות יש לי בחשבון ויכול לפרט לנו, ובפריוויו בעצם עניינים של קוסט אקספלורר וקוסט אנליסיס. ומי מאיתנו שעובד עם ג'אווה ואיכשהו נתקע בגרסה ישנה 7 או 11, Q-Developer יכול לעזור לנו לשדרג את הגרסאות עד גרסה 17, עובדים גם כרגע על אותו דבר עבור .NET. וקצת ריקאפ לדברים שהיו, אז בעצם נתחיל מהאחרון שזה retire tech debt, זאת אומרת שנוכל לשדרג את שפות קוד לשפות קוד יותר עדכניות, כמו Java ובקרוב גם .NET, developer productivity על ידי יצירה של פיצ'רים, יצירה של unit testing וכן הלאה, וחשוב גם לדעת שהוא מכיר infrastructures code, בין אם זה Terraform, CloudFormation, ו-CDK, אז אפשר בהחלט להיעזר בו כשאנחנו כותבים אינפרסטרקצ'ר.
שקף אחרון, נתחיל לראות אותו בעוד כל מיני מקומות, אז בין אם זה Redshift, Data Warehouse של AWS, אפשר לתחקר בשפה חופשית את הדאטה, והוא ייצר לנו את השאילתה מאחורי הקלעים, או בגלו, שזה ETL Serverless Service שלנו, שאנחנו יכולים ממש בשפה חופשית לבקש ממנו ליצור לנו ETL'ים. לצורך העניין פה, מבקשים ממנו שיקח דאטה מ-Redshift, יעשה Drop ל-Null Fields, וישמור את זה בקבצי פרקט ב-S3. זהו, תודה רבה לכם, נשמח להתעלם את זה.